תקשיבו טוב מה אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, שלמה המלך כתב ספר הרפואות. שלמה המלך היה חכם מכל אדם. משהו שאנחנו לא יכולים להבין. הגמרא ביומה מספרת, הוא שתל עץ בחצר בית המקדש, שהיה מוציא פירות, לא פירות, היה מטילי זהב, מוציא מטילי זהב. זה חוכמה שאנחנו לא יכולים להבין אותה בכלל. חוכמה אדירה ונפלאה. שתל עץ של מטילי זהב, ביום שפרצו לבית המקדש, כדי להחריב את בית המקדש, העץ הזה יבש. חזקיהו מלך יהודה, היה לו ספר למחלת הסרטן. אתם יודעים מה זה ספר למחלת הסרטן? כל חולי הסרטן היו בריאים היום. היה לו ספר נגד התקפי לב. לא צריך סינטורים. אומר לך איזה שם מפורש, אין סינטורים, אין מחלות, אין כלום. בא חזקיהו מלך יהודה וגנז את הספר. בואו ניקח את זה לימינו, רבותי היקרים. אתה מגלה בן אדם שיש לו ספר ביד, ובספר הזה יש את כל המחלות שבעולם, אתה יכול להיות מיליארדר מהספר הזה. מיליארדר. לוקח אותו ושורף אותו. שורף אותו. ולא רק ששורף אותו, כשחכמים, כל אנשי כנסת הגדולה שמעו שהוא שרף את הספר, אמרו לו חזק וברוך, ישר כוחך, כל הכבוד מה שעשית. לא יאומן. כולם שואלים, מה זה? איך אתה עושה? לא חרם על כל החולים מסכנים? אתם יודעים מה קרה עם חזקיהו מלך יהודה? צפצפו על הקדוש ברוך הוא. זה מה שקרה. היה בן אדם מחלה, הוא לא מסתכל לקדוש ברוך הוא, אומר לו ריבונו של עולם, חטאתי, עשיתי טעויות, אני מבקש סליחה. היה הולך לספר, פותח את הספר, צ'יק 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 צ'יק, הכל בסדר. לא היו נכנעים לפני בורא עולם, כל אחד היה מחשיב את עצמו כגיבור, אין מחלות, אין צרות, הכל מחלות. אתה כועס על החבר שלך, אתה בכלל לא מבין שזה אני. אומר הקדוש ברוך הוא, אני חייב לעורר אותך. אני חייב להביא לו מחלות כדי לעורר את הבן אדם. תתעורר, נשמה. זה לא הבן אדם שעכשיו לא יחזיר לך את ה-20,000 שקל. בורא עולם לא יחזיר לך את ה-20,000 שקל. אומר חובת הלבבות. אבל אם אתה ילד טוב ומבין עניין, ואתה לא צריך מחלות כדי להבין שבורא עולם הוא הכל יכול, ואתה סך הכל בובה קטנה, בובה חמודה וקטנטנה שחושב שאתה עושה משהו בעולם. אתה לא עושה כלום. אתה לא עושה שום דבר על פני אדם. הבורא עולם הוא זה שמוביל אותך. אם אתה תבין את זה לבד, אני לא אצטרך להביא לך עונש של פרנסה. אם אתה תוכיח לקדוש ברוך הוא שמחר בבוקר אתה תקבל את הצ'ק הגדול של ה$3 מיליון, ומחר בבוקר אתה תרוץ לבית המדרש ללמוד תורה, אתה תלך לעשות חסדים, אתה תלך להתעולל. לא תלך לקנות חולצות עם תנינים, שכולם יראו שיש לך עכשיו חולצה עם תנין. לא תחפש את הג'יפ מרצדס הכי יקר בשכונה כדי לנקר עיניים. בינינו זה מה שתעשו בדרך כלל. $3 מיליון. תשמע, חייב לקנות איזה ג'יפ ככה, אבל זה לא יכול להיות שזה יהיה אותו ג'יפ כמו החבר'ה. זה חייב להיות משהו ייחודי. הוא סיפר לי ששני אנשים, הוא ראה איזה שעון, אז הוא שאל אותו, שעון יפה, כמה עלה לך שעון? שני אנשים עשירים. אמר לו, זה 35,000. לא, מה אתה אומר? כן, היה לי שעון כזה. למה, איפה? הוא אומר לו, לא, ראיתי שיש לו עוד אחד שעון כזה, אמרתי כבר, זה לא מיוחד, איך זה, מכרתי אותו. אם השעון שלי יש עוד שעון כזה, אז זה לא, אני לא מיוחד. אתה מבין עכשיו, יהודה, למה הקדוש ברוך הוא מביא לך שעון ב-35,000? כדי שאתה לא תלך כל היום ככה. כל היום אתה תלך ככה, חבר'ה יש לי שעון. אמר הקדוש ברוך הוא, שימו אני אתן לך קסיו, יהודה, קסיו אני אתן לך. קסיו, אתה תלך כל היום, פשוט, ענב, צנוע, נשמה אוהבת עם ישראל, לא מתנסה על אף אחד, יהודי פשוט, אין תנינים על החולצה. אין תנינים יותר, גמרנו, היה תימני עד, אמר לי, קניתי בטורקיה חולצה עם תנין, עבדו עליי, הכניסת על המכונת כביסה, נפלו התנין. אומר לי, הרב, כבר לא שווה, מה שווה עכשיו? זו חולצה רגילה, זו חולצה בלי תנין. מה שווה עכשיו שקניתי? מסכן בן אדם שקונה חולצה בשביל תנינים, מסכן. פשוט מסכן. בן אדם שם לי נעלי שפיצים. אתה רואה אותו, התארח אצלי מישהו, נעלה עם שפיץ, מה זה שפיץ? משהו שפיץ, אם נותן בעיטה לבן אדם, הוא עושה לו חור בתוך הגוף. הוא בא אליי הביתה, הוא מוריד את הנעלה, הוא אומר לי, וואו, איזה כאבים. אמרתי לו, אז למה אתה שם אותם? לא, זה יפה. אתה שם נעלי שפיצים כי זה יפה? לא, מה, תלך עם נעלי ספורט, תלך עם נעלי בית, העיקר שיהיה לך נוח, מה אכפת לך מהאנשים?
אתה חי בשביל השופוני, בשביל העולם, איפה אתה חי? אתה עושה רעש וצלצולים על בני אדם, הולך להם בלוריות וככה וככה ומסכן, כל היום, כל שבועיים מסתפר. תלך מה שנוח לך. מה שנוח לך תעשה, תעשה חשבון לאנשים. תעשה חשבון לאחד. אומר חובת הלבבות, תקשיבו טוב עכשיו, זה המכה בפטיש. אם אתה תוכיח, אתה, כל אחד ואחד עכשיו שומע אותי. אתה או את כמובן. אם את תוכיחי לבורא עולם, הוא ייתן לך פרנסה בשפע, והוא יכול לתת לך בלי בעיה. לא תתגאי על אף אחד, תישארי אישה צנועה ופשוט, לא תחפשי עכשיו בגדי יוקרה. עד עכשיו לבשת בגדים צנועים, ברוך השם. שמע, אבל אי אפשר, עם כל כך הרבה כסף, עם ויזה שחורה, עם ויזה שחורה, מה, עכשיו לא ללכת לגייס באיזה יכול, מה, לא. לכי לאביבה, תקני את החולצות של אביבה עם הווסטים. החולצות הפשוטות, המקופטרות, כמו שהיית, כשהייתי יד אישה פשוטה. אם את תמשיכי לקנות את אותם חולצות, ולא תתגאי על אחרות, ולא תחפשי פתאום שופוני, פתאום לעשות ביזנס. שמע, אולי צריך לזכות הרבים, נסע לאנגליה קצת לזכות הרבים, נסע לאיטליה קצת בקר בריטליה, להתפלל בית הכנסת, שמע, לתקן תיקונים באיטליה, לא, לא, תשאר בבני ברק, תקן את בני ברק קודם, יש פה הרבה מה לתקן. הבן אדם יש לו הרבה כסף, פתאום הוא צריך לנסוע לחוץ לארץ, שמע, זה לא מתאים. חייב לנסוע קצת דיוטי פרי, קצת לקנות, אומר הקדוש ברוך הוא, תשאר בבני ברק לשבת, תשאר תפרן, אבל תשאר בבני ברק. אם אתה תוכיח לקדוש ברוך הוא שהכסף לא יקלקל אותך, ותוכיח לקדוש ברוך הוא שאתה ישר, אתה ישר, אתה לא לוקח שקל, אגורה שלא מגיעה לך. אתה חייב למישהו כסף, ויותר מזה, אתה ותרן בממונך. ותרן בממונך. למה ותרן בממונך? מישהו גנב ממך, אתה אפילו לא הולך לבקש ממנו את הכסף. אתה לא הולך לבקש ממנו את הכסף, כי אתה יודע שאם הוא גנב לך, זה בכלל מבורא עולם בא לך. אם אתה מראה לקדוש ברוך הוא שאתה יודע שהוא המנהיג, אין לו סיבה שתלך לעבוד בכלל. בשמו הוא צריך אותך עובד, נשמה תורה שלי. מה נראה לך, שהוא לא יכול להשיג לך כסף? תדעו לכם, רבותי היקרים, כשהקדוש ברוך הוא הביא שפע לעולם, אומרת הגמרא, כל חיטה הייתה כמו כליה של שור הגדול. ככה. כל חיטה כזה גודל. בורא עולם רוצה עכשיו, מביא לך בננה, בננה אחת, מוציא לך מהאדמה, משפחה שלמה ארוחת ערב, בננה אחת. אין לו בעיה להוריד שפע לעולם. עושה לך פרה, היא תשמין לך, שאדם גדל פרה, 30 שנה אוכל רק מהבשר של הפרה. אין בעיה לקדוש ברוך הוא. הוא כל יכול, הוא יכול לתת כל מה שהוא רוצה בעולמו. אז שמעון שלא יכולתי לעבודה. אומר חובת הלבבות, תזכרו שתי סיבות, יש לי עוד שניים להגיד לכם. עוד שתי סיבות. אבל שתי סיבות שמביא חובת הלבבות. סיבה ראשונה, אומר חובת הלבבות, לבחון אותך אם אתה תאכל בשר כשר או בשר לא כשר. לבחון אותך אם תהיה נקי וישר. לבחון אותך אם אתה תהיה נקי, בכסף שלך לא תעשה שטויות. בן אדם יש לו כסף, מתחיל לעשות כל מיני עסקאות מפוקפקות, כל מיני דברים לא טובים, חס ושלום, מצרוך סמים. מי צורך סמים עיקרים בדרך כלל? מה אתם חושבים? מי צורך את הסמים העיקרים? הקוקאין, אני יודע, כל אלו הזה. אלו שיש להם הרבה כסף. וישמן ישורון, ויבעת. היה לו 200 דולר מיותרים בכיס, לא ידע מה לעשות איתם, התחיל לעשות שטויות. אדם שבקושי יש לו 50 שקל בכיס, אין לו זמן ללכת לקנות כל מיני שטויות ועולם. אותו דבר שתייה חריפה. מתי אדם קונה שתייה חריפה? יש לו 200 שקל מזומן. הוא רואה את הג'וני ווקר, מחייך לו ככה, ג'וני ההולך שם, שהוא הולך לוויסקי, חייך לו מהשולחן, אומר, אלא, תביא את הג'וני ווקר, נותן לו את ה-200 שקל, מתחיל להשתולל, אבל אם לא היה לו 200 שקל, מתי אתה, אולי בירה היה שותה, גם זה כולי, אולי. אומר הקדוש ברוך הוא, רוצה כסף? נשמה. תוכיח לי שלא תעשה שטויות עם הכסף. תראה לי שלא תבזבז את זמנך להבל וריק, שלא יתגאה לבך, שלא תבעט באבא שלך שבשמיים. רבותיי היקרים, אני אומר לכם, אני יודע בעצמי היום, שאני פה צריך להביא 150 אלף שקל בחודש. אם הקדוש ברוך הוא עכשיו מוריד לי, בא לי בן אדם תורם, מביא לי, אומר לי, תשמע, קח 10 צ'קים, 12 צ'קים, 150 אלף שקל בחודש, שב בשקט. אני יודע שאני לא אזכה את הרבים אותו דבר. היום אני מזכה את הרבים כי הקדוש ברוך הוא מכריח אותי לצאת החוצה. לך תביא כסף. לך תביא כסף. אם אני היום עכשיו, הקדוש ברוך הוא יכול לשלוח לי את כל הכסף, הוא שולח לי הרבה לפה. אבל עדיין אני צריך לצאת החוצה, לזכות הרבים, שיעורים ודיסקים ובוקר וערב וצהריים. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אזכה את הרבים. אם יהיה לי 5 מיליון דולר בחשבון, יזמין אותי עכשיו להרצליה עם שיעור של 4 אנשים, אני אגיד להם, שמע, אמנם אני זה, אבל דחילק, אני היום נוסע להרצליה כמו ילד טוב, כמה שנים, למעלה מ10 שנים, 3 אנשים, 4 אנשים, ואם יש לנו רבי חנניה, אז הקביים הוציאו עוגות ועושה סעודת הודעה, יש לנו יום עניין, השתבח שמו שכינה באה אלינו. זה כי אני עדיין פשוט. אומר הקדוש ברוך הוא יגאל כהן, אתה רוצה שאני אתן לך ברכה?
תוכיח לי כשיהיה לך 700 מיליון דולר בחשבון, אתה תיסע להרצליה. אתה תיסע להרצליה, וזה לא בשעה 9:30 אני רק מגיע להרצליה. רבע לעשר השיעור, אני יוצא רק ב-11 מרצליה, מגיע הביתה. שלושה אנשים, דחילק. לכו תחפשו לכם איזה מישהו להרצליה. לא, עשה אתה. אתה תיסע להרצליה. אתה לא תתגאה, מותק. אני אתן לך שפע, אתה תתגאה, אני לא אתן לך. אבל אם אני אתן לך ואתה תיסע, אני אתן לך בלי בעיה. כי אני רוצה לתת לך. אני רוצה שיהיה לך טוב. בורא עולם יותר מכולנו רוצה שיהיה לנו טוב. אין מישהו בעולם שרוצה לתת לך את האישה הכי טובה בעולם, את הילדים הכי טובים בעולם, את הכסף הכי נוח בעולם, את הבריאות הכי טובה בעולם, את הילדים הכי ממושמעים בעולם, בורא עולם רוצה לתת לך. אבל הוא יודע. הוא יודע. הוא ייתן לך, זה יקלקל אותך. סיבה שלישית, רבותיי היקרים, למה צריך לצאת לעבוד? למה בן אדם צריך ללכת לרופא, ריבונו של עולם? בהתחלה לא הבנתי. אז קודם כל שיהיה ברור, חייבים ללכת לרופא. לא צריך לעשות שטויות אצל הרופא. יש רופאים שתבח שמו, מבזבזים לך את המוח, מגלים לך את הזמן. לא צריך. רופא, רבותיי היקרים, לא מעלה ולא מוריד. הכל בידי שמיים, רק חוץ מיראת שמיים. בורא עולם הוא המחליט היחידי למי תהיה מחלה חס ושלום ולמי תיעלם המחלה. הוא המחליט היחידי, כשם שמחלה מגיעה רק בידיעתו, רק בהחלטתו, ככה מחלה נעלמת רק בידיעתו ורק בהחלטתו. אז למה צריך ללכת לרופא? סימן מאוד, חייבים ללכת לרופא. חייבים ללכת לרופא. אתם יודעים למה צריך ללכת לרופא? מבחן האמונה של האדם. אני אתן לכם עכשיו מבחן קשה. קשה מאוד. לא על אף אחד מעם ישראל, ולא עליכם, אדם שגילו לו גידול, גידול ברגל. עלו על זה ומיד לקחו אותו לחדר ניתוח, להסיר את הגידול. 3 שעות ניתוח, הורידו לו את הגידול, ניקו אותו לגמרי, יצא מהניתוח נקי. הרופא אומר, ברוך השם, הוצאנו את כל הגידול עם כל הגרורות שהיו צמודים אליו. אם הוא לא היה הולך לניתוח, הגידול היה יוצא? התשובה היא כן. היה יוצא. גידול לא יוצא בגלל ניתוח. גידול יוצא בגלל שבורא עולם החליט שהגידול ייעלם. בשעה הזו בדיוק נגזר עליו שהגידול הזה יצא. אם לא היו מנתחים, הוא יוצא בדרך אחרת. כי בורא עולם גזר שהגידול הזה יצא. אתם מבינים, אני אסביר לכם משהו מאוד הגיוני. הגידול בא לבן אדם, שתבינו רבותיי היקרים, אין איסורים בלא אבון. בן אדם עשה טעות, משלם עליה. אם הוא יבין את הטעות שהוא עשה, התשלום ייעלם. בן אדם עכשיו גילו לו גידול, כנראה שמשהו לא בסדר במעשים שלו. יש צדיקים שבאבון הדור וכו'. רבי יהודה הנשיא פעם אחת באמצע השיעור, קיבל מכה ברגל. רבי יהודה הנשיא, זה לא בן אדם, זה בכלל לא בהבנות שלנו, כן? קיבל מכה ברגל, מה הוא אמר? ברח לי אמר ראש עכשיו בפסוק. רבים מחרובים לרשע. רבים מחרובים לרשע, זה מה שהוא אמר. הוא לא אמר, אבון הדור, אני בא לחפר על עם ישראל, על באספקלריה המהירה, תירוצים. עשיתי עבירה, כובת לי הרגל. בן אדם קיבל גידול, רבותיי היקרים, חס ושלום, לא על אף אחד מהמשרה, הלווה כולם יהיו בריאים, הלווה שלא נצטרך לדבר על זה בכלל, ואני רוצה להבין איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. בן אדם עכשיו לא עליכם קיבל גידול. הגידול הזה בא כי הקדוש ברוך הוא ציווה על הגידול, הגוף הזה, תגדל גידול פלוני, אלמוני, פלמוני, במקום פלמוני ושלמוני. למה? כי הוא עשה טעות, הוא צריך לשלם עליה. הוא לא חוזר בתשובה, הוא לא מתקן את המעשים שלו, מביאים לו את הגידול. נראה לכם שניתוח ישנה את ההחלטה של בורא עולם אם הגידול יישאר או לא? הרי אם הגידול הזה בא בגלל עבירה, אז מה ישנה הניתוח? הניתוח לא משנה את מצב העבירות של בן אדם. למה הניתוח מעלים את הגידול? לא ייתכן בעולם, רבותיי היקרים, שתרופה יכולה להעביר כאב אם לא גזירת הבורא יתברך. ולמה? כי הכאב בא מסיבה. בורא עולם מביא כאב לבן אדם מסיבה. אין כזה דבר שזה בא סתם. אז אם הכאב בא לבן אדם מסיבה, לא ייתכן שאדם ייקח כדור, נגיד בן אדם, אני אתן לכם דוגמה. בן אדם עכשיו מדבר לשון הרע, מרחל, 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 מרחל.
הקדוש ברוך הוא אומר על הזה בנדיט הזה, לא מבין מה הוא עושה. הוא פוגע לי בילדים, הוא פוגע בבנים שלי. הוא כופר בהנהגתי. טוב, הגרון הזה שדיבר לשון הרע, נביא לו דלקת בגרון. מגיע לו דלקת בגרון. הבן אדם קם בבוקר, דלקת בגרון. מה עושה? הולך לדוקטור טיכו. אומר, שלום דוקטור טיכו, אני כואב לי הגרון. אומר לו דוקטור טיכו, בבקשה אדוני, קח לך אנטיביוטיקה, לא יודע שמות של אנטיביוטיקה, מוקסיפן וכו'. יופי, עכשיו הבן אדם בא לקחת את הכדור. הכאב גרון שלו בא בגלל לשון הרע. מה נראה לך, שהכדור יעביר לו את הכאב? הרי הוא דיבר לשון הרע, הוא צריך לסבול. הוא צריך לקבל את העונש שלו. אז מה, הכדור יעביר לו את הכאב, הוא דיבר לשון הרע, הוא ייקח כדור, זה מחפר על לשון הרע שהוא מדבר? איך זה מסתדר? לא, רבותי היקרים. הכדור לא מעביר כאב, בורא עולם מעביר כאב. אם הוא לקח כדור ועבר לו הכאב, זה סימן שהכאב שלו היה אמור להיות יומיים בלבד. והקדוש ברוך הוא החליט שאחרי יומיים זה ייגמר. אז הוא הסיט אותו לקחת לדוקטור טיכו לתת לו את הכדור. בורא עולם נכנס, שלח אימייל למוח של דוקטור טיכו, אמר לו, טיכו, תן לו מוקסיפן. טיכו נתן לו מוקסיפן, לקח את המוקסיפן ונהיה בריא. הוא נהיה בריא, אתם יודעים למה? כי בורא עולם גזר שהוא יסבול רק יומיים. אבל אם בורא עולם גזר עליו שהוא יסבול שלושה ימים, אז דוקטור טיכו לא היה נותן לו מוקסיפן, היה נותן לו אקמול. או שהיה נותן לו מוקסיפן. והמוקסיפן, אני פעם הלכתי, היה לי סינוסיטיס, דלקת בסינוסיטיס. חורף אחד היה לי סינוסיטיס. הלכתי לרופא, מה עולות הרבים? עשיתי עבונות כאן, עשיתי דברים לא טובים, היה לי סינוסיטיס. הלכתי לרופא, נתן לי מוקסיפן, מוקסיפן נתן לי. ברוך השם, סייעתא דשמיא ברחמי השם עליי, לקחתי, לא יודע, שלושה, ארבעה ימים, נעלם הכאב, השתבח שמו לעד, נרגע. וואי, איזה כיף. חורף הבא, שוב פעם הרגשתי כאבים בסינוסיטיס. פה, במצח. אמרתי, איזה כיף. בשביל מה לחזור בתשובה? יש לנו דוקטור מוקסיפן, חבר שלנו. ככה, מה אני אעשה? בעוונות הרבים, אני חטאי, אני מזכיר היום. הלכתי מיד לדוקטור, אמרתי לו, דוקטור, זוכר את המוקסיפן? עוד פעם מוקסיפן. בוודאי, ולתה לי מוקסיפן. לוקח מוקסיפן יום אחד ולא עובר, יום שני ולא עובר, יום שלישי ולא עובר, יום רביעי ולא עובר, ואומר לו, דוקטור, חוזר לרופא ואומר לו, דוקטור, נראה לי זה לא מוקסיפן, נראה לי זה זיוף, המוקסיפן לא עובד. אומר לי, תשמע, הדלקת שלך כבר מכירה את המוקסיפן, הצליחה לעבוד עליו. צריך להביא לה משהו חדש. למדתי מזה מוסר השכל, רבותיי, אתה חושב שהכדור מרפא אותך? אתה חושב שהמוקסיפן מרפא אותך? אני מחצתי והרפא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני המוחץ ואני המרפא. ישלח דברו וירפאם. ישלח דברו וירפאם. הקדוש ברוך הוא לא צריך את המוקסיפנה שלך להעלים לך סינוסיטיס. הוא אמר לך, תיקח מוקסיפן כדי לבחון אותך, יהודי יקר. לקחת מוקסיפן, עכשיו אתה במבחן הכי קשה בחיים. מבחן האמונה. האם אתה מאמין שהמוקסיפן ריפא אותך? או שבורא עולם בכבודו ובעצמו, מוקסיפן לא מעלה ולא מוריד? רק הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו זה שריפא אותך. הלכת לעבוד. למדת אדריכלות. אתה עובד במשרד אדריכלים. אתה מרוויח 20,000 שקל בחודש. תלך לעבוד באדריכלות. אבל אוי ואבוי לך אם תחשוב שבגלל שהחלטת ללמוד אדריכלות ואתה עובד באדריכלות, אתה מקבל 20,000 שקל. למה הקדוש ברוך הוא מצווה את האדם ללכת לעבוד כדי לבחון את האמונה של הבן אדם, אם אתה חושב שהעבודה שלך מביאה לך כסף, או שאתה יודע שהעבודה היא שקר. העבודה לא מעלה ולא מורידה. בורא עולם בכבודו ובעצמו הוא זה שמחליט אם יהיה לך 20,000 שקל או 200,000 שקל או 2,000 שקל. אתה יכול לעבוד בעבודה יוקרתית ביותר עלי אדמות, מהנדס מערכות, מערכות מידע. אני מכיר אחד שבא אליי, הוא עובד במשרד, איך קוראים לזה? במייצרים את הפצצות האטומיות. לא, אז אין לנו פצצות אטום בעצם. הוא עובד במשרד מאוד מאוד חשוב, בקור האטומי. אמרתי לו, קור האטומי? הוא אומר, כן, אני מדען, למדתי שנים וזה, מדען, אני אשתבח שמו, מדען זה משהו רציני. כן, למה, מה אתה צריך? הוא אומר, אני צריך שתברך אותי לפרנסה. אמרתי לו, איך פרנסה היה יוני? איך, מדען בפצצות אטום, קח לך פצצה אחת, לך תמכור אותה, ותראה, מה זה, זה, אומר לי, לא, 50,000 שקל בחודש הוא מקבל. אמרתי לו, אז איך בעיות פרנסה? הוא אומר לי, נראה לך 50,000 שקל מספיק, אשתו פתחה חנות נעליים, הוא מרוויח 50, מפסידה 300. הוא מרוויח 50, מפסידה 300. הוא אומר לי, כל החיים שלו הוא בחובות.
50,000 שקל פצצות אטום מייצר, ואין לו מה לאכול. אמרתי לו, טוב, שתסגור את החנות. הוא אומר, או החנות או אתה, סגור את החנות, אני מגרשת ממך. אני רוצה חנות נעליים, החלום שלה חנות נעליים. על זה שלמה המלך אמר, אתה חושב שלמדת הנדסה, תהיה מהנדס, וואלה, אני אברך פשוט, ואני נתתי לו הלוואה כמעט. ריחמתי עליו, אני אברך, יהודי פשוט. אמרתי לו, תשמע, אתה צריך הלוואה, אל תתרגש, יהיה בסדר, הכל... אני כמעט נותן לו הלוואה. הוא חכם גדול, למד מקצוע, הוא עובד גם במקצוע. כסף בבית, לא אתה מחליט. לא המקצוע שלך מחליט, בורא העולם בכבודו ובעצמו מחליט. השם משחק למו, אתם יודעים מה זה השם משחק למו? אמא, אדוני יודע מחשבות אדם כי אמא הוול, בן אדם תכנן, אני אעשה ואני אעשה, אל תתכנן. אומר חובת הלבבות, אתה צריך ללכת לעבוד, אם אתה עובד בעבודה קשה, אתה טיפש. למה אתה טיפש? שמה אתה עובד בעבודה קשה? הרי העבודה לא מעלה ולא מורידה. גם ככה בורא עולם מחליט. רק מה, אתה הולך לעבוד כי הקדוש ברוך הוא ציווה לך לעבוד, תעשה מה שאתה מרגיש שטוב לך. אם אתה עובד עכשיו במקום, גברת עובדת במקום שמדברים לשון הרע. אומרת לי, הרב, מה אני אעשה? אני אעזוב את העבודה או לא? אמרתי לה, רע לך? היא אומרת, זה מוריד אותי, זה רע לי, זה כל היום רק ריחולים, לשון הרע. ושמעת נשארת שם. הקדוש ברוך הוא גם ככה קובע לך את הפרנסה. עכשיו גם ככה הוא מחליט כמה תקבלי בסוף החודש. אם את עובדת במקום לא טוב, לכי תעבדו במקום שטוב לך. אבל המשכורת שם נמוכה. מה אמרת? המשכורת... כאילו, הם קובעים את המשכורת שלך? את הולכת לעבוד, כי הקדוש ברוך הוא ציווה עלייך לעבוד, תעשי השתדלות. משכורת הוא מחליט. אחים יקרים, אני אומר לכם, מי שחי בבני ברק רואה זה בחוש. יש פה אברכים מקבלים 1,500 שקל. רובם יש להם דירות. אם אני צריך עכשיו 100,000 שקל הלוואה, מי יכול לתת לי הלוואה? 80% מהאברכים, כן, כמה הרב אתה צריך? 100,000 אני אתן לך. יש להם התוכנית חיסכון 100,000. אני עכשיו נותן שיעור בהרצליה, במקומות אחרים, מי יכול לתת לי 1,000 שקל הלוואה? לא, אני במינוס, אני בבלגן. בן אדם עובד, מרוויח 15-20, אין לו ברכה בכסף. תפרן עמך אברכים, 1,500 שקל. אני זוכר פעם אחת, הייתי צריך 20,000 דולר. קניתי דירה, התחייבתי לזה, 20,000 דולר, לא יודעתי מה לעשות. השתבח שמולד. כמה הקדוש ברוך הוא שונא שותפים. איזה לקח למדתי. 20,000 דולר הייתי צריך, התחייבתי לו סוף שבוע. אני כשקניתי את הדירה לא היה לי כסף. הלכתי לרב מזוז, אמרתי לו, כבוד הרב, יש לי כסף לשלושה חדרים. אבל אשתי רוצה 4 חדרים, ואני רוצה 5 חדרים. כי אני רוצה חדר לימוד. אמרתי לו, מה לקנות? שואל אותי, מסתכל, אמר לי, יש לך ביטחון בהשם? אמרתי לו, ליד הרב יש לי ביטחון. בחוץ אני לא יודע, ליד הרב יש לי ביטחון. אמר לי, תקנה 5 חדרים. אתה יודע מה זה 5 חדרים? אתה חותם על חוזה, ואתה לא יודע מאיפה הכסף. אני חותם על חוזה, מאין יבוא עזרי? רק בורא עולם כאילו. חותם על חוזה, מתחייב לו, תשלום ראשון היה לי, התשלום האמצעי היה בעייתי. איזה לא היה לי? 20,000 דולר. בקיצור, מאון לאון, אני פונה לאחד, סיפרתי לכם את זה פעם. יש לי חבר שיש לו הרבה כסף ככה, וגם כסף נזיל, השתבח שמו לעד. אומר לי, תשמע, הרב יגאל, אני אוהב אותך, אתה החבר הכי טוב שלי. כיף לשמוע כאלה מחמאות. טוב, מה אני אעשה עם זה? אומר, אם תצטרך עזרה יום אחד, אני בשבילך. אני פה. פתאום הבנתי אז את הסיפור, אמרתי, הנה, בשביל זה הקדוש ברוך הוא שלח לי את החבר. קשרתי אליו, אמרתי לו, אני יכול להיפגש איתך? אומר לי, בוודאי, אלא איני, בכבוד, כבוד הרב, תבוא. מה נשמע צדיק, מגיע לי מזל טוב, אני קונה בית וזה ושם, חסר לי 20,000 דולר. שמחה רבה, אני שמח שפנית אליי דווקא. תן לי לבדוק איך אני מתארגן במזומנים, אני כמה ימים מרים לך טלפון. עד היום הוא לא הרים לי טלפון. 8 שנים השתבח שם הולד. 8 שנים עד היום הוא לא הרים לי טלפון. אתה בוטח, תשמעו, אני כבר הקדוש ברוך הוא לא אוהב שותפים. אם אתה הולך על בן אדם, תגיד לקדוש ברוך הוא, ביי ביי, להתראות מאמי, לקדוש ריבונו שלו, אני הולך עם בן אדם. הקדוש ברוך הוא אומר, או אני או הוא. הלב שלך איתי, תלך איתי, אל תפחד, אל תפחד. תלך איתי, אני איתך. מילה של גבר, מילה של גבר. אני איתך, אל תפחד. אתה הולך עם בן אדם, אומר הקדוש ברוך הוא, מסיר האלוהים, אני בחוץ, אני מחוץ לתמונה, אני לא עובד עם שותפים. ישבתי בכולל. כנראה ששמו לב אליי שאני קצת מעורער, מאין יבוא עזרי, 20,000 דולר. זה היה 80,000 שקל. מגיע לאברך. אמר לי, מה יש לך רביגה? למה אתה נראה ככה? אמרתי לו, תראה, אם כבר שאלת, אז אני צריך להביא 20,000 דולר. יש לי מחר חתימת, או שלב בזה, אני צריך להביא 80,000 שקל. מה הבעיה? אני יכול להביא לך הלוואה. אברך, תפרן, קבל 1,500 שקל. 80,000 שקל, אומר לי כן.
אני יכול להביא לך הלוואה. כמה זמן אתה יכול להחזיר? אמרתי לו, 3 חודשים, בעזרת השם אני אחזיר. הוא אומר לי, בוא. בשעה 5 מסיים את הכולל, נרד למטה, יש לי פה בגמח כסף, אני יורד איתו לגמח, הוא סופר לי 20. אייץ, וייד, ראי, פיר, פינף, זיג, זימן, זון, זורק לי. $20,000, תבינו, תקילין, סופר לי את הכסף. ואתה אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אתה חושב שהוא, יש לו עסקים. אברך, אברך. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך ברכה, הבן אדם לא מרוויח כלום, אבל יש לו ברכה, מהבוקר עד הלילה, מה שהוא רוצה יש לו. תדעו לכם, רבותי היקרים, השם זן ומפרנס. רק השם זן ומפרנס. אתה רוצה שיהיה לך כסף בחיים? תקשיבו טוב. ואני בחסדך בטחתי. אני שיעור שלם מדבר איתכם זה שהשם זן ומפרנס. עכשיו אם השם זן ומפרנס, למי צריך לפנות? למי צריך לפנות באמת? תקשיבו טוב, אומר רבנו אברהם, הבן של הרמב״ם, אומר לכם משהו מדהים, מדהים ביופיו. תקשיבו טוב, אומר רבנו אברהם, בנו, רמב״ם קראו לרבי משה בן מימון. רבי היה לו בן, רבי אברהם, גאון גדול, צדיק גדול, יש לו ספר המספיק לעובדי השם. הוא כותב בספרו כך, אומר אם עקץ בן אדם הקרב בעיר, חייב ללכת לרופא. הקדוש ברוך הוא ציווה לך, תעשה השתדלות. אמרתי, בכל מיני סיבות, לבחון אותך וכו', גם הקדוש ברוך הוא לא רוצה להניג את העולם בדרך נס. הקדוש ברוך הוא לא אוהב, לא, אל תניג את העולם בדרך נס, בדרך הטבע. בראתי לך עולם, תסתדר בו, אל תשנה סדרי בראשית. ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו. אומר רבן הרמב״ם, אם אדם עקץ אותו הקרב ברחוב, חייב ללכת לרופא לרפות אותו. אבל אם עקץ אותו במדבר, עכשיו, כשהרופא ירפא אותו בעיר, יכול להיות שיתרפא, יכול להיות שימות. מזלו של, אתה יודע, הכל על המזל. אומר ככה, רבנו אברהם, בנו של הרמב״ם. אבל אם עקץ אותו נחש, הקרב במדבר, אין רופא. אין רופא. על מי יש לו להישען עכשיו? עכשיו הוא במצב שהוא נשען רק על מי? הוא לא צועק, הלפ, הצילו, איך קוראים לזה? אפס, מדה. 911, לא, 9, מה זה מדה? 1-4, איך מתקשר מדה? 101, או 9-9-1-1-1, לא, כלום. אין 9-1-1 ו-1-1-2. באמצע המדבר. על מי יש לו להישען? אז כולו, אומר רבן הרבנו אבא, כולו, מכף, מהסערה הראשונה למעלה, עד הציפור הנקטנה למטה, כולו רק על הקדוש ברוך הוא. אומר רבנו הרמב״ם, במדבר הקדוש ברוך הוא חייב לעזור לו, והוא יציל אותו ממוות. למה? בעיר, למה הוא לא בטוח יציל אותו? כי הוא אומר, 50-50, אמבולנס, הצלה, יש חומר, אין חומר, יבוא בזמן, יעשו לו חוסם עורקים, הוא מתחיל להתפלפל עם עצמו. אומר, יש רופאים, אני ליד בלינסון, אני ליד תל השומר, הוא מתחיל ככה להנדס את עצמו, אומר הקדוש ברוך הוא, בלינסון? הסתדר עם בלינסון, חביבי. אבל אם בן אדם במדבר, הוא יודע שאף אחד בעולם, לא בלינסון, לא דוקטור טיחו, לא מוקסיפן, אין, אף לשמוע אותו. חייב. אני אסיים לכם בסיפור. אתם מה זה חייב לשמוע אותו? הרב פינקוס, הרב שמשון פינקוס, הרב עליו השלום, צדיק גדול. בא אליו יהודי יום אחד בוכה, 20 שנה הוא לא נפקד בילדים. 20 שנה הוא לא נפקד בילדים. בוכה לרב, הרב תברך אותי, תגזור שיהיה לי ילדים. הרב אמר לו, תבוא מחר. תבוא מחר בשעה 6 אחרי צהריים, תבוא עם האוטו. לא, סליחה, תביא איתך נהג. אתה ועוד אחד נהג. לקחו את האוטו, הם היו גרים בנתיבות שם. אמר לו, הרב פינקוס קדימה, סע. לאיזה כיוון המדבר? מדבר יהודה, לא יודע, זה מדבר שם. נוסעים בתוך המדבר, 30 דקות בתוך המדבר. בתוך המדבר נוסעים. אמר לו, תעצור. תעמוד פה, אנחנו נחזור אליך עוד 3 שעות. עוד 3 שעות אנחנו חוזרים. הוא אומר, הוא הבין, אמר לו, הרב פינקוס, אף אחד בעולם לא יכול לעזור לך. רק הוא. אתה תעמוד פה. אין לך אף אחד. אף אחד. לא רבנים, לא קמעות, כלום. רק אחד, דבר איתו עכשיו. הוא אומר, הוא היה במדבר, והוא התחיל לבכות. הוא הבין שאין אף אחד בעולם שיכול לעזור לו. אחרי שנה נולד לו בן. אחרי שנה נולד לו בן. למה? אתם יודעים למה, צדיקים שלי? כי הוא כבר הבין שאף אחד, הרב פינקוס, הוא חשב שהרב פינקוס יעזור לו, יברך אותו, אמר לו, הרב פינקוס, אני לא יכול לעזור לך. גם ברבנים אתה בוטח, לא ברב, חס ושלום, תפתח רק בבורא עולם. בורא עולם לא אוהב שותפים, תזכרו.
אתה רוצה להצליח בחיים שלך, אתה רוצה כסף, אתה רוצה בריאות. הכתובת היחידה בעולם. התרופות לא מעלות ולא מורידות. העבודה לא מעלה ולא מורידה. הקשרים שלך בכנסת, הקשרים שלך עם פוליטיקאים, הקשרים שלך בכל מקום. השם יתברך ייתן לנו, שנראה אותו ונאמין בו באמונה שלמה, ונהיה שמחים, הממתקים הוא נותן לנו. כל החיים רק ממתקים. ברוכים תהיו להשם יתברך, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.